ככה, החברה החרדית למעשה זה סיפור הצלחה של קהילה, סיפור הצלחה מטורף, היסטרי אפשר להגיד. זו קהילה לא אידיאולוגית, קהילה בתוך החרדיות יש המון המון גוונים והמון המון דעות. מה שמשותף לכל החרדים, להבדיל מאורתודוקסים נגיד, שזה יהודים דתיים החרדים הם פחות מחצי מהאורתודוקסים, אולי קצת יותר מחצי, אבל הם בוודאי לא כל היהודים הדתיים או שומרי המצוות, יש את הדתיים לאומיים, הציונות הדתית, יש עוד זרמים של יהודים דתיים, החרדים זה קבוצה אחת, שמה שמאחד אותה זה התפיסה הזאת שכולנו חרדים וכולנו פועלים ככוח אחד בשביל לשמר את האוטונומיה שלנו ילד חרדי, כל ילד חרדי מכיר את כל הציטוטים האלה טוב מאוד, חי עליהם בכל עיתון חרדי לילדים או למבוגרים, בכל סוף שבוע אתם יכולים לראות את הציטוטים האלה חוזרים, זה חלק מאוד משמעותי מהנרטיב החרדי שהחילונים באמת באמת רוצים להעלים אותנו ולכן אנחנו צריכים להיות מגובשים נגדם וגם ההתארגנות הפוליטית לא הייתה כמו שצריך בשנות החמישים והשישים החרדים אחרי כמה שנים ספורות בקואליציה של בן גוריון בקואליציה הראשונה יצאו מהממשלה ונשארו מחוץ לממשלה קרוב לשלושים שנה עד בגין עד שבגין הגיע קהילה שבורה מרוסקת שמנסה לאסוף את השברים ולא בדיוק רואה איך היא מצליחה להתמודד מול החילונים שמאיימים להעלים אותם ולהעלים ואז באמת התחלפו אגודת ישראל, פועלי אגודת ישראל התחלפו בדגל התורה, בש"ס, בסיעה המרכזית מול שלומי אמונים, המפלגות התחלפו וגם היה גידול מספרי סוף כל סוף, זה לא קבוצה קטנה של חרדים בבני ברק ובירושלים החרדים לאט לאט מתפרסים, שנות ה-70 מתחילה, תנועת החזרה בתשובה ושמתגברת מאוד בשנות ה-80, בוא נגיד שבסופו של דבר שנות ה-80 הם אלה שהפכו את החרדים לקבוצה גדולה ומשפיעה וגם לצד כל זה אם ההישג היחיד שהיה לחרדים עד שנות ה-70 זה היה מערכת החינוך החרדית הנפרדת החל מ-77 הם נכנסים לממשלה, מקבלים כסף, מקבלים תקציבים ואז הם יכולים לבנות את כל המוסדות של החרדים וממילא לצבור כוח כקבוצה פוליטית בתוך ישראל. בעיני החרדים עצמם הם עדיין מיעוט ומיעוט נרדף. הם לא תופסים את עצמם כמי שמנהלים את מדינת ישראל. להפך הם תופסים את עצמם כמיעוט מובחן בתוך מדינת ישראל שעדיין מאוים מהחילונים. וכל פוליטיקאי כמו יאיר לפיד או טומי לפיד או יוסי שריד בעבר שבא ותוקף את החרדים ומסמן אותם רק מחזק את התחושה של הלכידות ואת התחושה שאם אנחנו החרדים לא נדאג לעצמנו אנחנו נמצא את עצמנו בים אז כן לפי הערכות הכי מגזימות החרדים בוא נגיד ככה הפוליטיקאים החרדים אומרים הם מיליון איש בישראל כמובן שלא מיליון איש בין 700 אלף ל-800 אלף כוחם האלקטורלי הוא כן סביב המיליון איש זאת אומרת אנשים שעלולים או הצביעו בעבר, או שקלו להצביע למפלגות החרדיות, זה כן סביב המיליון איש היום, או שגדלו בבתים שהצביעו למפלגות החרדיות, ככוח אלקטורלי הם באמת חולשים על מיליון איש, אבל כקבוצה מובחנת של חרדים, זה בין 700 ל-800 אלף איש. במה הם חרדים? אז צריך להגיד דבר מאוד ברור, חרדים זה הפרדה מוחלטת, זה זרמי חינוך נפרדים לגמרי שיש בהם אך ורק חרדים, זה ברוב המקרים 80% מהחרדים, זה ערים נפרדות, החרדים גרים בערים נפרדות, הגדולה שבהם זה בירת החרדים בני ברק, אחרי ירושלים, בית שמש, אלעד, ביתר עילית ומודיעין עילית שזה שתי התנחלויות חרדיות שהחרדים שגרים בהם אפילו לא יודעים שהם מתנחלים, יש עוד התנחלות קטנה עמנואל אני אגיע לעניין הזה למערכת החינוך וזה באמת הדבר שהוא הכי הכי חשוב לחרדיות, לחרדיות, בחרדיות, זה מערכת החינוך והחינוך של הילדים וחינוך הדור הבא והיכול, והצורך לשמר את הדור הבא כחרדים. למה? בגלל הטראומה גם של תנועות ההשכלה והסוציאליזם שמחקו מבחינת החרדים 80% מה... משומרי התורה והמצוות וגם כהיסטוריה, כ... כטראומה ממלחמת העולם השנייה תחשבו שכל החרדים, השמות, השמות של הישיבות זה שמות של ישיבות במזרח אירופה, הקהילות החסידיות זה שמות של קהילות במזרח אירופה, קהילות שלמעשה לפעמים לא התקיימו והם לא נהגו ככה אף פעם, אבל הזיכרון הזה שאנחנו ממשיכים את מה שנוצר, נשאר מעם ישראל זה אנחנו וזה התפקיד שלנו, זה דבר מאוד מאוד דומיננטי בחיים של החברה החרדית למרות שהחברה הישראלית בארץ, וזה כולם יכולים להסכים ולראות, אין לה שום קשר לחברה היהודית במזרח אירופה או לחברה היהודית הדתית אפילו, היא ימצאה כללים מודרניים, פוליטיקה מודרנית, התנהלות מודרנית וימצא את עצמה בתוך המודרניות כמתנועת אנטי מודרניות בתוך החברה הישראלית. אז אמרנו את המספר, אמרנו את הערים הגדולות צריך להגיד משהו על מערכת החינוך החרדית. מערכת החינוך החרדית לבנים, שבה התחנכתי גם אני, החל מכיתה, מג, מגיל תיכון, מכיתה ח' ט' אולי, מפסיקים ללמוד מקצועות, וזה כולל את כל המקצועות, כל, גם מתמטיקה, אנגלית כמובן, אפילו תנ״ך מפסיקים ללמוד הלכה, ומהבוקר עד הלילה, יום לימודי מאוד ארוך, שמתחיל בשבע בבוקר, נגמר בתשע וחצי בלילה, לומדים אך ורק גמרא. רק גמרא, רק תלמוד בבלי, עשרים הכרכים של התלמוד הבבלי, תלמוד, מה? מוסר. מוסר, מוסר, לומדים איזה רבע שעה ביום, מי שככה הבטלנים מאוד משקיעים בזה, אבל לומדים אך ורק גמרא, וזה גם הערך היחיד שלך כצעיר חרדי שבו מקטלגים אותך לפי המוסדות שאתה רוצה להתקבל אליהם, בעתיד לפי השידוך שאתה תרצה לקבל, וזה מה שימקם אותך סופית בתוך המעמדות החרדיים. כל הדברים האלה, הפקטור היחיד זה כמה אתה טוב בגמרא. כמובן שכמו כל חברה מסורתית, המעמדות מאוד נוקשים, יש את המעמד האליטה ששם נמצאים הרבנים והעסקנים הבכירים, יש את המעמדות הנמוכים ששם נמצאים יותר החוזרים בתשובה, והעניים לפעמים, ויש את מעמד הביניים החרדי שהוא באמת קובע את סדר היום של החברה החרדית והדברים האלה הם גם משפיעים באיזה מוסד תלמד ואיזה שידוך תקבל אבל הגמרא והיכולת שלך להתמצא ולהיות טוב בלימוד הגמרא בשביל גבר חרדי זה הפקטור היחיד צריך להגיד המקום של הגברים החרדים בחברה החרדית אפילו מכל שאר החברות המסורתיות בעולם הוא אבסולוטי אין שום אישה בשום מידת כוח בחברה החרדית אפילו לא חברת מועצה כמובן שלא רבנית או פוסקת הלכה לא חברי, חברות כנסת זה כולנו יודעים נשים לא נמצאות בשום מוקדי כוח למרות שנשים חרדיות הן בי פאר יותר מוצלחות מהגברים יכול להיות שזה נכון לכל הנשים אבל אישה חרדית, אני מתכוון מבחינה פורמלית אישה חרדית בגיל עשרים היא בדרך כלל כבר עם תואר ראשון, עם עבודה, היא למדה מקצועות בעוד שהגבר החרדי כל השכלתו מתבססת אך ורק על הגמרה היא הרבה יותר מוצלחת, בוא נגיד ברגע שאנחנו שואלים על מי שיתפוס בעמדות הכוח הכי טבעי שהנשים החרדיות יהיו שם אבל המערכת החרדית יצרה בידול מוחלט שלהם. היום קמות תנועות פמיניסטיות חרדיות בתוך החברה החרדית שרוצים לשנות את זה, אבל זהו המצב היום, ולכן גם אני יכול לדבר על החוויה שלי ועל איך שאני מסתכל על החברה החרדית בתור מי שגדל בה כגבר, אישה חרדית, כמובן שהיא תסתכל על החברה החרדית ותספר סיפור שונה לגמרי. אותה קבוצה של 800 אלף איש חרדים שאנחנו מדברים עליה זה בגדול המיינסטרים החרדי. הם מצביעים למפלגות החרדיות, הם גרים בערים החרדיות, והם סביב מערכות החינוך הגדולות, זה רשת החינוך העצמאי, מעיין החינוך התורני, זה שתי הרשתות החינוך הגדולות ביותר. החברה הזאת החרדית מחולקת לשלושה זרמים. הזרם, ממש שליש, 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 כל פעם בודקים את זה בלמ"ס, אחוז לפה, אחוז לשם, זה ממש מחולק לשלושה זרמים. הזרם, אולי הגדול, אפשר להגיד היום, זה החרדים הספרדים, 34 אחוז, חרדים הספרדים, חרדים המזרחים, רוב רובם של החרדים הספרדים הגיעו לתוך החרדיות בשנות ה-70 וה-80 כהתפכחות אחרי המשבר של הדרת המזרחים בישראל ומשבר מפא"י והשנאה למפא"י, אריה דרעי והרב עובדיה הפכו אותם לחרדים, הכניסו אותם לתוך החרדיות והם היום לב-לבה של החברה החרדית, זה 34 אחוזים, זה כאילו גדול באחוז משני מהשניים, משני השלישים האחרים. הש, השאר הם אשכנזים, ואשכנזים מחולקים לחסידים וליטאים. חסיד, ול, חסידים וליטאים זה מין מחלוקת שהייתה במזרח אירופה לפני 250-300 שנה, והיא חילקה את כל החרדיות לשניים, את כל היהדות האורתודוקסית לשניים, והחרדיות הצליחה לשמר את המבנה הזה, ויש חסידים, חסידים בדרך כלל הם נראים, תסתכלו הנה יש חסיד מאחור חסידים בדרך כלל הם נראים חסידים עם פאות, עם חליפה ארוכה, עם זקנים, בעוד שהליטאים והספרדים נראים אותו דבר בדרך כלל מגולחים, בלי פאות לחיים, בדיוק בתקופה הזאת אף אחד לא מגולח כי זה תשעת הימים, אבלים על חורבן בית המקדש, אבל באופן כללי Uh, uh, החסידים והליטאים הם נראים אותו דבר, הם לא יודעים שהם מתנחלים, הם חרדים, החרדים שגרים בביתר עלית, הם לא תופסים את עצמם כמתנחלים, יכולים לדבר באיבה על המתנחלים, בעוד שזה שתי ההתנחלויות הכי גדולות, זה מודיעין עלית וביתר עלית, אבל כמו שאמר פעם ראש עיריית מודיעין עלית, אותנו אפשר לפנות בלילה אחד, רק תנו לנו דירות בבני ברק או לאט בני ברק, ובאמת uh, זה דבר שהוא מאוד מאוד פשוט וברור לכל uh, חרדי גרים בריכוזים חרדים, תחשבו על ילד חרדי שנולד וכל מי שהוא רואה סביבו זה רק חרדים, המוכר במכולת הוא חרדי, נהג ההסעות הוא חרדי, האינסטלטור הוא חרדי, פעם הראשונה שהוא יפגוש חילוני זה בגיל 13-14, מה שאפשר לספר לו על חילונים זה הכל בגלל שהוא לא מכיר אותם. זה מאוד דומה אגב לחילונים ומה שאפשר לספר להם על חרדים אבל ההבדלה הזאת, הבידול, ההתבדלות בשפה החרדית היא אחד העקרונות המאוד חזקים של החרדיות מה שיוצר את האפליה ואת הגזענות שבחברה החרדית המופע שלה הוא הרבה הרבה יותר אה, אה, הרבה הרבה יותר מובהק מאשר בחברה הישראלית כולה שבכולה יש גזענות כלפי מזרחים אבל בחברה החרדית אני יודע בתור ילד בן 12 שבאתי להיבחן לישיבה קטנה והראש ישיבה אמר לי הכל בסדר אבל יש לנו בעיה אתה פרנק וזה התקבל בהבנה אני גם ידעתי שיש לו בעיה מה עושים עם פרנק בסופו של דבר הוא קיבל אותי אבל הוא אמר לי אתה רואה קיבלתי אותך למרות שאתה פרנק אתה לא יכול לקרוא לי גזעני אבל הוא הזכיר את זה בכל <laughs> בכל זה וכמובן שהיינו נגיד 53 תלמידים, שלושה מזרחים, כל השאר אשכנזים, בעוד שניסו להתקבל לא פחות מזרחים מאשכנזים. ולפי הנתונים של הלמ"ס מהשנה האחרונה, 52 אחוז מהגברים החרדים עובדים, 77 אחוז מהנשים החרדיות, שזה נתון יותר גבוה מהנשים הלא חרדיות. בפעם הראשונה, מזה הרבה שנים, יש יותר 50 אחוז מהגברים עובדים. כן, החינוך החרדי שם את הערך של הלימוד מעל הערך של הפרנסה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, זה משהו שאתה גדל עליו, אתה גדל לתוך התפיסה הזאת שמוטב שיהיה חיי עוני, ובלבד שאתה תעסוק בתורה ותעסוק ברעיונות. <ש> מה? <ש> בעיקר ליטאים. הליטאים הם, ושוב, הדומיננטיות של הליטאים היא מאוד משמעותית בדבר הזה. גם כלפי החברה החילונית שמס... שמסתכלים על החרדים, מדברים בהקשר הזה של יציאה לעבודה על ליטאים. חסידים, מה? הרבה יותר עובדים בחו"ל. הסיבה היא, הרבה אומרים הסיבה בארץ בגלל הקצבאות שנתנו, בגלל שהם ישבו בממשלה. הסיבה בסופו של דבר היא בגלל שבארץ המטרה הייתה ליצור אוטונומיה קהילתית. והדרך ליצור את האוטונומיה הקהילתית הייתה דרך אה, פשוט למצוא את נקודות החיכוך עם החילונים ולעצור אותם. יש יותר ויותר יציאה לעבוד מאז שנת 2000, חקיקת חוק טל. ואז 2003 התוכנית הכלכלית של ביבי נתניהו יש יותר ויותר יציאה לעבודה ומה שיוצר באמת משבר של הדור השני מול הדור הראשון אני, אני אדבר על, ה, על הימין ושמאל בחלוקה בין החרדים החרדים זו קהילת המרכז הכי יציבה שיש בישראל כ, כמפלגות פוליטיות גם מבחינה מדינית וגם מבחינה כלכלית. מבחינה מדינית החרדים מאז ומעולם הציגו תפיסה מאוד מאוד מתונה מבחינה מדינית. בכל הצמתים שישראל הגיעה אליהם והיה צריך את הקול החרדי או את האידיאולוגיה החרדית שתעמוד לצד המתינות החרדים התייצבו בכל הפעמים במאה אחוז מהפעמים. שנייה אני אפרוס, אני אפרוס את כל הפעמים הללו. גם בנושאים כלכליים החרדים מצד אחד זה כאילו חברה קהילתית שהיא כאילו בנויה על יסודות קהילתיים. מצד שני זו חברה מעמדית, עם מעמדות מאוד מאוד נוקשים, שכמעט ואין מעבר בין מעמד למעמד. מצד אחר, זה קבוצה, ש... זה שכונות, אתה יכול לבוא לבית חרדי, לבניין חרדי ולראות מיליונר גר דלת ליד עני מרוד, שני הילדים שלהם לומדים באותו בית ספר, דברים שאתה לא רואה בתל אביב. ויש עוד ועוד דברים, מצד אחד הם תומכים בכל החוקים החברתיים. הקצב, מה זה תומכים? הם יוזמים את כל החוקים החברתיים. מצד שני, תמיד שהיו שאלות של הפרטה, חרדים תמכו בהפרטה. יש פה איזושהי שאלה ולכן באמת הם מרכז בנושא הזה הם תמיד, כשהם יגיעו לשאלת הבחירה, הם ישאלו דבר ראשון מה האינטרס של הקהילה. אבל אני אפרוס לכם את המשמעות של מה שאמרתי שהקהילה החרדית היא מאוד מתונה מבחינה מדינית. הפעם הראשונה שהיה צריך את ההכרעה הזו היה עם בגין הסכם השלום עם מצרים, אז הרב עובדיה יוסף היה הרב ראשי לישראל הראשון לציון הוציא פסק ארוך ומנומק בעד הסכם השלום ובחשיבותו החרדים היו בממשלה והצביעו בעד הסכם השלום הרבי מחב"ד מחול שוב אמרתי לכם זה קהילה שונה קהילה מובחנת אצל החרדים הוא התנגד מאוד הוא היה ימני מאוד אבל הרבי מחב"ד אין נציגים בכנסת אין גם נציגים בשטח יש הרבה רעש וצלצולים מסה של פרסום הרבי מחב"ד מאוד התנגד שלח המון מכתבים לבגין שגם לא ענה לו ברוב חוצפתו אבל הוא היה ימני כל השאר תמכו בשמאל, תמכו בהליך השלום. החרדים הם שותפים מאוד מאוד גדולים לתהליך השלום אבל, ופה צריך להדגיש, שני דברים חשובים. אחד, יכול להיות שהחרדים באופן אישי, במיוחד האליטה החרדית, היא שמאלית, אבל זה לא מעניין אותם. בנושאים, חרדים הולכים לבחירות על חוק הגיוס ועל תקציבים. זה שני, שתי הסוגיות הרלוונטיות היחידות. הנושאים המדיניים, גם אם יש לו עמדה של שמאל, הם נמצאים אצלו בעדיפות שיעית או עשירית, הוא בוודאי שלא יצא להפגין עליהם, הוא בוודאי שלא ייצור מחאה סביבם. מבחינתו השמאלנים האלה שכל היום מדברים על שלום, הם הזויים, אבל בסופו של דבר אם צריך להצביע הוא יצביע איתם. הנושא הזה לא כל כך אכפת לו, ולכן יש אנשים שאולי עמדות שלהם מרכז, אבל הנושא הרבה יותר רלוונטי אצלם, הם נחשבים בעיני כולנו הרבה יותר סמלים מהחרדים. ובשנים האחרונות באמת, שנים האחרונות אני מדבר באמת משנת 2000, החברה החרדית מתמודדת עם הבעיה מספר אחת שלה, שלקח לה שנים להכיר את הבעיה הזאת, אבל זה הבעיה מספר אחת שלה, שגם מאיימת על כל המבנה של החברה החרדית, וזה בעיית העוני. זאת אומרת, החרדים המזרחים, גם המעמד המקביל אליהם בחברה הישראלית, הוא גם לא מעמד ביניים גבוה. אוקיי? כי זה מזרחים, והם סבלו את כל הדיכוי של שנות החמישים והשישים. אז הם פה עניים והם פה עניים. שם הם שכבות חלשות וכאן הם שכבות חלשות אבל החרדים האשכנזים הם היו מעמד ביניים גבוה דור ההורים ודור הסבים הם היו מעמד ביניים גבוה אבל הנכדים בגלל הניתוק משוק התעסוקה בגלל חוסר הלימידה של מקצועות והפיכה של תואר ראשון כדי כל עבודה במדינה אתה חייב תואר ראשון בשביל להתקבל לכל עבודה אין לך תואר ראשון אז אתה מודר מכל העבודות בגלל זה העוני פשוט יש פה קבוצה שירדה מעמד, היו מעמד ביניים גבוה והנכדים הם כבר עניים וזה דבר שהוא קורה יותר ויותר והוא כבר מאיים על החברה החרדית. עוד שנייה נפרט איך הוא מאיים. לא הבעיה לא שנייה... לא hmm? <שמע> מה שקורה שהדור הסבים הם אנשים עובדים, אוקיי? הם אנשים שקיבלו, הם אשכנזים אני מדבר, קיבלו פיצויים מגרמניה, אוקיי? המון כספי הפיצויים, אם ישבו על הכסף הגדול. ואז הם ילדו משפחות, הם הולידו הרבה ילדים. אחוז ילודה שהוא חד פעמי, זאת אומרת, דורות של חרדים לפני לא היה עשרה ילדים בבית. דורות של חרדים אחרי גם לא יהיה עשרה ילדים בבית. זה נגמר. יש דור ביניים שיש פה משפחות שאני בכור לאחד צרכים ואחיות, וזה לא דבר לא סטנדרטי בשכונה של ההורים שלי. יש לי חבר שהוא אבא ל-17 ילדים, יש לי חבר אחר בן 50, יש לו 8 ילדים, הוא כבר חיתן את כולם בגיל 50. כל מיני, כל מיני מערכות ענקיות. אז הכסף, יש אחד, ואז יש עשרה ילדים. ולפעמים כל אחד מהם הוא גם בונה שבט של עשרה ילדים. מה שקורה, שאם הסבא היה מעמד ביניים גבוה, עד שזה מגיע לנכד, הוא כבר נלחם על הלחם והחלב. גם התופעה, הדבר הזה שפעם היה אפשר להשיג עבודה הרבה יותר בקלות מאשר היום, בגלל שהיום תארים אקדמיים הם חסם בפני עבודה, חסמו הרבה הרבה חרדים מלמצוא עבודות שמפרנסות. ופה צריך להגיד משהו על הכלכלה החרדית, היא מופרטת במאה אחוז. נתחיל ממערכת החינוך. ועוד מערכת החינוך הישראלית, רובה עדיין לא מופרטת, אוקיי? בוודאי שלא בתי הספר היסודיים. בתיכונים, תלוי באיזה, אבל מערכת החינוך בגדול היא מערכת חינוך ציבורית. המערכת החינוך החרדית מופרטת במאה אחוז. יש עכשיו איזה 30 בתי ספר ממלכתיים חרדים, גם הם בידיים פרטיות. עכשיו, זה אומר שרשתות החינוך הגדולות, מעיין החינוך התוכני והחינוך העצמאי, הם של אנשי עסקים פרטיים. כל הגנים החרדים, תחת רשת גני בית יעקב, בית יעקב זה שם כולל לכל בית ספר לבנות חרדי, שנפתח מאז סוף המאה ה-19, כל רשת גני בית יעקב ש... פרטית, שייכת לאיש עסקים פרטי, שהוא עושה עליה כסף. ו... וזה אומר, זה גם משליך על העובדים החרדים. כי רוב העובדים החרדים, רוב מוחלט ברמה של 90 אחוז, מועסקים בתחום החינוך. אם זה מטפלות, רבנים בישיבות, זה, כל ההייטק וכל הדברים האלה זה אחוז מאוד מאוד קטן וזניח. כולם מועסקים במערכת החינוך. ומערכת החינוך היא פרטית, מה שאומר... שגם כשחרדים יוצאים לעבוד הם פוגשים אנשי עסקים בדרך כלל חרדים שעושים עליהם קופה גורמים, להם, גורמים להם לקבל שכר יותר נוח, תנאים לא טובים, להיות מפוטרים כל קיץ מחדש וכולי וכולי אני יכול להביא לכם דוגמה אחת שתסביר לכם איך הכוח הקהילתי החרדי מצד אחד אמור להפוך את החרדים להרבה יותר עשירים וחזקים מצד שני השוק העובדה שזה בידיים פרטיות פוגע בהם פסח האחרון פסח האחרון כל המורים במשרד החינוך מקבלים מענק של אלפיים שקל לקראת החג. המורים החרדים כמובן לא מקבלים את המענק הזה כי הם לא עובדי מדינה. הולך גפני לנתניהו, לבנט, דופק בדלת, אומר לבנט, יום אחד אתה רוצה להיות ראש ממשלה פה? אז אתה מעביר את הכסף גם לחרדים. אף אחד לא יודע להגיד לגפני לא. והוא באמת מעביר את הכסף לחרדים ומחליט החלטה שגם המורים החרדים שהם עובדים ברשתות פרטיות, גם הם יקבלו את המענק הזה של אלפיים שקלים. אף מורה חרדי לא קיבל את הכסף. עכשיו, גפני היה בטוח שהכל עובר. מה קרה? מה הסתבר? יש את הברונים, ברוני החינוך קוראים להם, שהם נמצאים באמצע. הם קיבלו את המענקים, הכניסו את זה לכיס שלהם, של הרשתות. גפני, בתור איש של הציבור, איש של העם, שולח מכתב מאוד נזעם למנהלים של הבתי ספר, אומרים להם, חבר'ה, אתם גנבתם פה כסף של אנשים. מה קורה? אני הלכתי, השגתי את זה, רבתי. לא רבתי בשביל הכיס הפרטי שלכם. המכתב איכשהו דולף לתקשורת, הופך להיות כותרת ראשית, אני פרסמתי את המכתב הזה, בכותרת ראשית, או צעקנית, גפני קורא למנהלים, תתביישו לכם, כותרת ראשית באתר בחדרי חרדים, נהיה מהומה, אבל מהמהומה הזאת, האם בסופו של דבר המורים קיבלו את הכסף? לא. מה שקרה שגפני פרסם מכתב התנצלות. כן, וזה המשמעות של מערכת, של קהילה. שהיא לא קהילה ציבורית והיא חסרת סמכות. אז הרבה פעמים הכוח של הקהילה נותן לגפני כוחות שאין לפוליטיקאים אחרים. לאף אחד אין את היכולת לדפוק אצל בנט ולהגיד לו עכשיו אתה נותן לעוד 80 אלף מורים אלפיים שקל. רק לקהילה יש את הכוח הזה. אבל אף קהילה לא יכולה להעביר עוול כזה כמו רמיסה של כסף ששנה לאנשים ומדובר על מורות שנוסעות לאברכים שלומדים תורה הערכים הכי חרדים הכי הכי מובהקים לאף אחד אין את הכוח הזה. וצריך להגיד, היום החברה החרדית מתמודדת עם זה, וזה המשברים שעוברים עליה. העובד החרדי לא שונה מהעובד הישראלי. בכלל. במובן הזה, מי שעובד מדינה... מטבע הדברים, תשמע, אנחנו בתור... אני יכול לדבר בתור... מה? אוקיי, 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 אז אני כבר מסיים, וגם נועה צריכה לדבר. צריך להבין שמעסיקים, אנחנו רואים את זה בארגוני עובדים, מעסיקים משתמשים בכל טקטיקה אפשרית בשביל להגיע למצפון של העובדים. אז כמובן, מעסיקים חרדים גם משתמשים בטקטיקות חרדיות, אבל זה לא עובד להם. זה לא עובד להם, ויש גל מאוד מאוד חזק של התאגדויות. אני רק רוצה לסיים באמת בעניין הזה, לא הרחבתי יותר מדי על הכלכלה החרדית, על הפלג הירושלמי. בואי קדימה, נראה לי שבאמת חמד. אנחנו <חמת>. וולונטרי, <חמת> תחשבו שזה כמו שיעור בישיבה, מי שרוצה יכול לצאת בשאלה. <חמת> <חמת> אז ככה, אז אוקיי, אז זה בעיה מספר אחת, זה בעיית העוני, שבעצם ערערה את כל הלכידות הקהילתית, כי פתאום חרדים מבינים שהם עניים בגלל חרדים אחרים, אוקיי? ובגלל שהם חלק מהמערכת הזאתי. פתאום צעירים שבאים ורוצים ללכת אה, לעבוד, מבינים ש... שהם לא יכולים לעבוד בגלל שהם למדו בחיידר שלא למדו בו אנגלית אז פתאום הם כועסים על אחר פתאום הלכידות הקהילתית נפגעת בעיית העוני פגעה בצורה הכי אנושה אבל אני אומר שהתהליך הזה הוא חלק משורה של תהליכים ואני אתאר לכם אותם בקצרה משבר בשס המפלגה הכי גדולה משבר קשה מאוד משבר בזרם הליטאי משבר שקורע אותו לגמרי צעירים חרדים שיוצאים לאקדמיה עשרות אלפים צעירים חרדים שיוצאים לשוק התעסוקה הלא חרדי, מאבדים בעצם כל שליטת העסקנים מתאבדת, נאבדת, אבדה, ששתי את המילה ערים חרדים שיוצאים לגור מחוץ לערים החרדיות, אוקיי? כבר לא גרים בתוך הריכוזים החרדים, אתם יכולים לראות חרדים ברעננה, בחולון, בבת ים, קהילות חדשות של חרדים אשכנזים שעוזבים את הריכוזים החרדים. כל הדברים האלה מסמנים את המשבר של החברה החרדית. ויש קבוצה מאוד גדולה של צעירים חרדים שבאים ואומרים כן, הזהות החרדית חשובה לנו, אבל חשוב לנו גם דברים אחרים, כמו להילחם בפגיעות מיניות, כמו מעמד האישה, כמו להילחם באפליה כמו נושאים מדיניים, כמו נושאים חברתיים, כן חשוב לנו ואנחנו מקדמים את זה, ופה מתחילות לצוץ יוזמות צעירות ורעננות, זה מהצד האחד. מהצד השני נוצרת הקצנה של קבוצות אופוזיציונריות שמבינות שעכשיו הכל, או בואו נגיד שקוראים להם אנרכיסטים, שתמיד היו נגד הממסד, שמבינות שעכשיו העת לפני פירוק, והן מקדשות כל מיני מאבקים ויוצאות לדרך, ואז הן יכולות לשתף פעולה עם קבוצות אחרות בחברה הישראלית, מה שחרדים אף פעם לא עשו. אז אין שיתופי פעולה עם השמאל, שמגיעים, גם השמאל הרדיקלי משתף פעולה עם המאבק הגיוס. ועל זה נועה תדבר, ואין שיתוף פעולה עם השמאל הלא רדיקלי, כמו שאנחנו רואים נגיד בתא החרדי במפלגת העבודה, מאות צעירים חרדים עם השקפת עולם שמאלית וזה מתפקדים למפלגת העבודה, חרדים וחרדיות שגרים בתוך הריכוזים החרדיים, המון ארגוני שמאל חרדי שקמים וצצים מתוך השטח, מאבק גרושות חרדיות, מאבק חד הוריות, כל מיני דברים שחרדים לא ידעו עליהם קורים, ובהחלט ובאח... החברה החרדית נמצאת עכשיו בעת מבחן שהשאלה תהיה איך תיראה פניה של החרדיות אחרי התקופה הזאתי של המשבר ושל האנטיתזה שגאים וגאים בתוכה. תודה רבה לכם.